בוקר טוב, שלום, יום שישי, הנה כאן אריאל הכהן, עולמו המופלא של המקרא. הזדמנות לומר סוף שבוע נעים וטוב שיבוא על כולנו. אנחנו כבר רואים הנתונים שהתפרסמו אתמול שיש הטבה, שזה עובד ושכדאי שיותר אנשים יעשו את זה, לא רק בשביל עצמם אלא גם בעיקר בשביל הסביבה שלהם, שתמשיך ותהיה בריאה. ובעניין הזה של ערבות של חברה או ערבות היחיד לחברה, הנביאים העתיקים, המגילות העתיקות של התנ״ך בהחלט מתעסקות עם זה. אמרנו, אין חדש תחת השמש. מה שמפריע לנו היום הפריע גם לפני 3,000 שנה. מה שהוא אישו עכשיו היה גם אישו אז בימים ההם. ומי שהיה לו מספיק רגישות חברתית או רצה לתקן את מה שהוא אומר, לא היה לו פייסבוק ולא טוקבק לדבר, אלא הוא אמר את זה בקול והתכוון לכל מילה. ואחד מהפסוקים או המשפטים המאוד מאוד נלמדים בבתי הספר, נלקח מספר דברים, זאת מצווה שמדברת, או שקוראים לה הפרשנים, מצוות שילוח הקן. כן, כן של ציפור. הרעיון הוא שבצו הספציפי הזה, האדם מתבקש, מי שהולך בשדה ופתאום רואה מול העיניים שלו איזה קן של ציפור, כמובן הכוונה לציפור מאכל, כן? לא סתם ציפור, במצווה הספציפית הזאת. אם הוא רואה קן של, ועליה דוגרת האמא הציפור, הצו הוא להעיף את האמא, לשחרר אותה, ומותר מי שרוצה לקחת את הביצים לעצמו. איך מלמדים את זה בדרך כלל בבית הספר, המצווה הזאת, לא רק בית הספר, במתי מדרש, שמדובר בעצם על איזושהי מצווה אקולוגית. כלומר, לרחם על האמא של ה... גוזלים של הביצים, שלא תראה שלוקחים לה את הביצים או שאוכלים אותם, אז צריך לשחרר אותה. והרעיון של השחרור זה ברחמים על הטבע. זו הפרשנות האורתודוקסית הרגילה, איך שמבינים את זה. אבל כמובן צריך לשאול שאלה אחת קשה. אם מדובר על מצווה אקולוגית של אהבת הטבע, ואם הרעיון פה הוא להפגין חיבה כלפי הציפור, למה בכלל לוקחים את הביצים? אם אתה רוצה לשמור על... תעזוב את הקן במקום ותמשיך ללכת. למה הרעיון של לשחרר את הציפור, המשמעות שלו היא אהבת הציפור? סליחה. עכשיו, זה אותם דברים או אותם משפטים שמתחברים שהאדם הוא זה שכובש את החי והוא יכול לרדות בהם ולעשות בהם, שכל החיות בעצם קיימות בשביל הבן אדם, כן? האתנוצנטריות הזאת שנמצאת כבר בתחילת הדברים בבריאת האדם. אז פתאום הוא יכול, האדם יכול להקריב קורבנות של כבשים, של עיזים, של איילים, שלא עשו לו שום דבר, כן? הוא ייקח אותם ויקריב אותם בשביל החטאים שלו, אבל הוא ירחם על הציפור. I don't think so. זה לא נראה הגיוני. מה יש פה? אז מה הרעיון מאחורי העניין הזה של לשחרר את האם ולהשאיר אצלך את הביצים לעשות חביתה או אומלט או משהו כזה? מה הרעיון? מה עומד כאן? למה זה חשוב? עכשיו, לא רק זה שהמצווה הזאת רשומה, אלא כתוב בסוף כל הצו הזה, למען יאריכון ימיך. אתם מבינים שהמצווה הזאת או החוק הזה, הצו הזה, שקול כנגד כיבוד אב ואם, למען יאריכון ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. סליחה. זה לא איזה אפיזודה, זה לא איזה מצוונת, זה משהו חשוב, רציני, עמוק, למען יאריכון ימיך. אז מה הרעיון? אז זה נורא מעניין, להיכנס לראש של הסופר העתיק. כלומר, כשאנחנו מדברים על אדם
שחי בימים ההם לפני 3,000 שנה, חי בשדה, חי בחקלאות, באדמה, וחי בטבע, הטבע היה חלק ממנו. אז כמובן שאת רוב המשלים או רוב הדברים שהוא רוצה לומר, הוא תולה אותם בטבע, לא בעיר, לא במכוניות, לא בקרקרות, אין לו, יש לו אדמה, יש לו טבע. ומה הוא רוצה בעצם לומר כאן? למה זה מאוד חשוב למען יריחון חייך, הדבר הזה של לשחרר את האימא? מה קורה? כן? אם האדם שמצא את הקן, מצא את הציפור ומתחתיה את הביצים, מה האינסטינקט של האדם? זה לקחת את הכל, לקחת את הציפור ולקחת את הביצים. יהיה לו גם בשר וגם חביתה, נכון? יופי. ומה אומר החוק? החוק אומר לו, תשחרר את הציפור. למה? כי אם תאכל את הציפור, היא לא תיתן עוד ביצים. עכשיו, זה נכון שאם תשחרר את הציפור, מאוד סביר להניח שהיא לא תעשה את הקן הבא שלה לידך עוד פעם בשדה שלך, בחלקה שלך. סביר להניח שלא, יכול להיות שתעשה את זה אצל השכן. ועדיין אתה מצווה לדאוג לאינטרסים של השכן, לדאוג לאינטרסים הטבעיים, לדאוג לזה שגם לשכן שלך תהיה הזדמנות לגעת ולקבל את הטוב של הטבע. מה שעומד מאחורי זה, בגלל זה למען יאריכון ימיך, לא בגלל שעשית ככה תקבל מתנה, אלא שאם תתנהג ככה, הימים שלך יאריכו. למה? כי אתה תהיה בשבילו, הוא יהיה בשבילך. אתה תהיה בשביל המשפחה שלו, הוא יהיה בשביל המשפחה שלך. זה לא סתם שכנות, זאת הערבות הדדית. זה הדבר הזה שאתה אומר, אני פה ולידי יש עוד אנשים שחיים, אני דואג להם. המעט שאני יכול לעשות, לא מבקשים ממך עכשיו לבנות לו את הבית. אבל אם יש ציפור, תעזור את הציפור בשקט. אולי תביא לו גם כן מתנה, אולי גם לא תביא ביצים. תעזוב את הציפור, קח את הביצים כי הם אצלך, אבל את הציפור תשחרר. זאת אומרת, באופן מעניין, יש לנו פה באמת מצווה אקולוגית, אבל לא אקולוגית בגלל הציפור, אקולוגית בגלל הבן אדם, הסביבה הטבעית של האדם והשמירה שלו על האינטרסים גם של האנשים מסביב. זה היה אז בימים ההם. היום לא צריך את זה. היום כולם ערבים זה לזה. שלום.